אנחנו נמצאים בפרק שני של הסדרה שאלה עם תשובה. בפרק הקודם אנחנו למדנו בעצם על בעל תשובה מהו. בעל תשובה זה שינוי תפיסה שברגע אחד שהחלטת לשנות דרך אחת לדרך טובה יותר, אז אתה כבר נקרא בעל תשובה, אתה כבר נקרא צדיק גמור. באותו דבר, אם החלטת לשנות את כל הדרך שלך, אז אתה בכלל על הגל כמו שאומרים. היום אנחנו הולכים ללמוד בעזרת השם את המימרה של רבי אבאו. המימרה המפורסמת, במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים אינם רשאים לעמוד. איזה משפט. איך יכול להיות דבר כזה? בעל תשובה, אתמול עשה את כל העבירות שבעולם, וסך הכל שינה תפיסה, רק שינה את הדרך. כבר אתה אומר לי שהוא כבר יותר מצדיק גמור. זה קצת יומרני להגיד דבר כזה, אבל רבי אבאו, זה לא איזה, עכשיו איזה אחד שהגיע לדרוש בין מנחה לערבית, שאנחנו לא מכירים אותו. רבי אבאו, היה יכול להחיות מתים. אלא מה? יש משל מפורסם, אבל שהוא ממש יושב בדיוק בנקודה הזאת שאנחנו עכשיו שואלים. היה איזה מלך שהיו לו 3 שרים. הוא היה אוהב אותם, והם היו אוהבים אותו, כמו בכל הסיפורים היפים. יום אחד החליט המלך, אני מנסה אותם. תפס את 3, אמר להם, בואו חמודים. אמרו לו, כן אדוני מלך, מה שאתה צריך, אנחנו איתך. אמר להם, אני ביקשתי עכשיו שמהמרתף שלי יש שם חבית של יין כל כך ישנה, כל כך משובחת, 300 שנה היין שוכב שם בתוך החבית. אתם יודעים איזה יין משובח זה? אני הולך למזוג אותו, להביא לכם כל אחד בקבוק, סך הכל 3 בקבוקים. כל אחד יקבל בקבוק ואני מבקש ממכם, במשך 3 חודשים, לשמור על הבקבוק ולא לגעת בו. אמרו לו, מה זאת אומרת לא לגעת בו? אז למה אתה מביא לנו? אני רוצה לבדוק אתכם. מי שלא ייגע בבקבוק ויחזיר לי אותו שלם, יקבל ממני, מה יקבל? כמה כסף, כמה זהב. איך אומרים? לא יצטער. אבל מי שלא יצליח לעמוד בפיתוי, ויפתח את הבקבוק וישתה, אני אומר לכם חד משמעית, אני תולה אותו. אין אצלי איפה ואיפה. מי ששותה, אני תולה אותו כמה שאני אוהב אתכם, אבל לא עמדתם בפיתוי. אמרו לו המלך, מה אתה מדבר בכלל? זה ניסיון בכלל. תביא את הבקבוק, אל תדאג. אנחנו איתך בכל הכוח. המלך הביא לכל אחד בקבוק, והם הלכו לבית, כל אחד הלך לביתו. הראשון מגיע לבית, תופס את אשתו, אומר לה, ריקי, תקשיבי טוב, קחי את הבקבוק הזה, תעלימי אותו למעני. כל הדרך, באוטו, נחנקתי מהעדים, איזה יין! איזה יין! אמר לה, תקחי את הבקבוק, למה אני מכיר את עצמי, אני לא יעמוד בפיתוי. אשתו תופסת את היין, שמה אותו בבוידם איפה שהוא מחביאה, סוגרת עם איזה מנעול, מפתח, הוא לא רואה את היין. מדי פעם קצת הוא מריח כל הבית, ריחות של יין, מדי פעם תופסת, ריקי, ריקי, איפה היין? מרים אותה באוויר, תוריד אותי! איפה היין? לא אומרת לך איפה היין, אני רוצה בעל חי. כן, שחי, לא בעל חיים. אומר לה, אבל איפה היין? שום דבר. בקיצור השני, הוא מגיע לבית, איכשהו קולט את היין בדרך, הוא כבר באוטו פתח אותו. הוא תופס, נותן שלוק, אומר לאשתו איזה יין, נותן גם לאשתו, גם לילדים, מרביץ את כל היין. אז הוא חושב בכלל, הוא אומר, חיים פעם אחת. חיים פעם אחת, אף פעם לא הבנתי את המשפט הזה, מה זה חיים פעם אחת? חיים כל יום. אבל לא משנה, הוא ככה הרגיש. איך אומרים? שתה את היין עד שהגיע לקרקעית. והשלישי, הוא מגיע לבית, גם בדרך הוא הרגיש את כל הריח של היין, כל העדים עלו לו למוח, הוא תופס את הבקבוק, אחרי שהוא התאפק כל הנסיעה, לפתוח, פתח את הבקבוק. הוא פותח את הבקבוק, עושה רק עושית. נותן אחת, שלוק, וואו, בשביל הברכה כמובן. אחר כך הוא אמר, תשמע, אולי לא יצאתי ידי חובה, לא שתיתי רביעית, עוד כוסית. בקיצור, שתה חצי בקבוק. אחרי חצי בקבוק, פתאום הוא תופס את עצמו, הוא אומר, יואו, מה עשיתי? מה, אני השתגעתי? אני מסתכסך עם המלך. המלך שמח עליי. איך עשיתי דבר כזה? אבל טוב, עכשיו כבר שתיתי חצי בקבוק. עכשיו כבר מה יעזור לי עכשיו לסגור את הבקבוק? כבר לא יעזור כלום. אמר, לא משנה, לא אכפת לי. עשיתי טעות. חצי מהדרך, עכשיו אני מחפר. סגר את הבקבוק, שם אותו בויטרינה, ואמר, התהפך העולם, לא נוגע בבקבוק. עברו 3 חודשים,
והנה השלושה היועצים האלו, שלושה שרים, מגיעים לפני המלך. מגיע הראשון, כולו בגאווה, אשתו בעל כיסא גלגלים. אחרי שכל פעם היה שואל אותה איפה היין ולא הייתה עונה לו. בקיצור, הוא מגיע עם היין, אומר למלך, תראה מה זה אדוני המלך, איך אני אוהב אותך אמיתי, תראה איזה שר נאמן אני חושב שאתה צריך לתת לי עוד איזה תיק או איזה משהו, שר בלי תיק. אמר לו, קח את היין, בבקשה. המלך ראה אותו, אמר לו, תשמע, שיחקת אותה, ציווה מיד לרשום לו צ'ק, $1,000,000. חתימה של המלך, עם הטבעת, הביא לו את הצ'ק, הוא מבסוט, יושב בצד לראות מה קורה עם החבר'ה שלו. מגיע השני, עדיין מסתול מהיין, כולו גמור. משתכל על המלך, המלך אומר לו, תגיד לי, מה קרה לך? מה, שתית את היין? אמר לו, מה זה שתית את היין? תראה מה זה, אני עוד לא התעוררתי. איזה יין, אדוני המלך, הוא בא לו עם הבקבוק ריק. אתה חייב למזוג לי פה עוד כוסית. מה זה, איזה יין, איזה משובח, אדוני המלך, אתה אלוף העולם. אמר לו, אבל אני אמרתי לך לא לשתות, אני אמרתי לך שאני אתלה אותך. אמר לו, תתלה. מה אתה חושב, אני מפחד ממך, תתלה. אמר לו, אתה רציני, אני שם אותך עכשיו על חבל, אני מוריד אותך. אמר לו, תשים אותי על... היה שווה לי את הכל. הוא לוקח אותו, עולה על כיסא, שם לו, אומר לו, תתלה, מה אתה חושב, מאיים עליי? שם אותו עם הראש שם על הזה, אמר לו, אני בעט בכיסא. אמר לו, תבעט. איך שהוא בועט בכיסא, אמר לו, תעצור, תעצור, תעצור. אמר לו, מה קרה? אמר לו, כמעט חנקת אותי, מה יש לך? בקיצור, הוריד אותו. בא השלישי, ראה שאת הראשון קיבל $1,000,000, והשני תלו אותו. אמר, וואי, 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 איזה פדיחה. אני עכשיו שתיתי חצי בקבוק, מה יהיה איתי? הוא בא עליו ככה, לא נעים עם החצי, עם הבקבוק ככה מאחורי הגב. אומר לו, מה איתך? אמר לו, תראה, אדוני המלך, לא נעים. אבל בוא נגיד, לא אני, לא אתה. הראשון, בקבוק שלם, נתת לו $1,000,000. חצי בקבוק, תן לי $500,000. סגרנו את הפינה. מסתכל עליו, המלך אומר לו, מה? אומר לו, אתה שתית חצי בקבוק? הוא אומר לו, כן. ומהחצי לא שתית? הוא אומר לו, לא. אומר לו, איך עשית את זה? פשוט מאוד. אחרי ששתיתי, התחרטתי. אמרתי, אם זה ככה, לקחתי את הפקק, סגרתי את היין, ואמרתי, אני על טעויות לא חוזר. ושמתי את היין בויטרינה, ומאותו היום, כל יום שהייתי רואה אותו, לא הייתי נוגע בו. אמר לו המלך, אם זה ככה, ציווה מיד לזה שכותב את הצ'קים, אמר לו, תרשום לו בבקשה, $5,000,000. זה שקיבל $1,000,000, נפל מהכיסא עם הרגליים למעלה. אמר לו, אדוני המלך, מה הולך כאן? מה זה איפה ואיפה? מה בגלל שהוא דתי? מה קורה כאן? מה זה ההפקרות הזאת? אני באתי לך עם יין שלם, הבאת לי מיליון. זה בא לך עם חצי, אני הבאת לו $5,000,000? הוא אומר לו, כן. אני אגיד לך למה. אתה, שהחזרת לי יין שלם, עזוב שאשתך בא עם כיסא גלגלים. עזוב את זה. אבל אתה באת לי עם יין שלם, לא היה לך ניסיון כמו שהיה ניסיון לשלישי. כי אתה לא טעמת מהיין, אתה רק הרחת אותו ותראה איך אשתך נראית. אבל זה הבחור הזה שטעם מהיין, הוא הרגיש הרגשה כזאת נפלאה, כזאת גדולה, ועם כל זה הוא התחרט, ובשביל שהוא אוהב אותי והוא החליט בשבילי, יותר לא לגעת ביין. אתה מבין מי זה הבן אדם? לכן מגיע לו $5,000,000. זה בדיוק בעל תשובה. המשל הזה יושב תפור על בעל תשובה. למה? בעל תשובה זה לא כמו אחד שגדל במאה שערים. גדל במאה שערים, הוא לא מכיר הרבה דברים, הוא מכיר את מה שהוא מכיר, הוא מכיר בית כנסת, תפילין, הוא מכיר ישיבה, הוא מכיר ספרים, מה הוא מכיר? אבל בעל תשובה זה אחד שהיה בכל המקומות, ראה את הכל, היה לו הכל, טעם מהכל, ועם כל זה הוא מחליט לסגור באמצע החיים את הבקבוק, ולהגיד ריבונו של עולם, הבנתי שזה לא מתאים, הבנתי שזה לא דרך נכונה, ולכן אני מפסיק בשבילך ריבונו של עולם, שאני אוהב אותך. כן, אני אומר בשבילך, בסופו של דבר זה בשבילנו. אנחנו בתור בעלי תשובה יודעים שאין דבר כזה שאדם מוותר. בסופו של דבר, כל מה שאנחנו עושים בחיים זה בשבילנו. אדם חוזר בתשובה, הוא מבין שיהיה לו טוב. אם הוא לא היה מבין שיהיה לו טוב, אז הוא לא היה חוזר בתשובה. כי אף אחד לא פרייר. אדם מבין, הוא רואה, מסתכל בחוץ, הוא רואה מה קורה בחוץ, הוא רואה מה הולך בחוץ, הוא רואה מה קורה אצל האחים שלו, הוא רואה מה קורה אצל הסביבה שלו, אצל השכנים שלו, אצל אלו שלמדו איתו בכיתה. הוא רואה מה קורה שם בחיי הנישואים עם הילדים, הוא רואה מה העבודה, הוא רואה מה ההתנהגות שלהם, כמה יש להם כעסים וכמה יש להם כמה תסכולים ורגשות פנימיים. לא טוב. אדם רואה בדיוק מה קורה לחברה שלו. ולכן, אם הוא החליט כבר לחזור בתשובה, זה הוא רוצה לעשות טובה לעצמו. אבל על כל פנים, הקדוש ברוך הוא מתייחס לזה,
כביכול עשינו את זה, בגלל שאנחנו אוהבים אותו, ושאנחנו רוצים ללכת בדרך שלו, ואת זה הקדוש ברוך הוא הרבה יותר מעריך. אז כמובן שצדיק גמור מקבל שכר, או כמה שכר הוא יקבל. אבל אחד כזה שהוא בעל תשובה, שבאמצע החיים שלו הוא הפסיק את הכל, זה השכר שלו, אין לו ערך ואין לו שיעור. בתורה מסופר על רבקה, על יצחק ורבקה שהם התחתנו. רבקה הייתה בת 3, יצחק היה בן 20, ואחרי 40, אחרי 20 שנה, יצחק היה בן 40, סליחה, ואחרי 20 שנה שיצחק היה בן 60, ורבקה הייתה בת 23, ברוך השם, נפקדו סוף סוף. אבל איך הם נפקדו? הם היו עקרים, כמה דמעות, כמה תפילות, ביקשו והתחננו, ריבונו שלם, רוצים ילדים, רוצים ילדים. ואומרים לנו, אומרת לנו התורה, שהקדוש ברוך הוא נענה ויעתר לו. אומרים לנו חז"ל, ויעתר לו ולא לה. זאת אומרת, גם יצחק התפלל וגם רבקה התפללה. אבל למי בורא עולם החליט להקשיב? ויעתר לו, ליצחק, לא לרבקה. אומר רש"י, למה? סיבה קצת מוזרה. כי לא דומה תפילה של צדיק בן צדיק, שזה יצחק, הבן של אברהם, לצדיק בן רשע, שזו התפילה של רבקה, הבת של בתואל. לכאורה, זה בדיוק הפוך ממה שלמדנו עד עכשיו. אנחנו רואים שהצדיק בן צדיק הוא יותר גדול מהצדיק בן רשע. איך זה מסתדר? יש לזה שני תירוצים, שני כיוונים שונים. אני לוקח את התירוץ שבעצם מסדר את זה כמו שאני רוצה לסדר את זה, שתבינו את המסר שאני רוצה לומר. הכוונה היא שיצחק כשהוא התפלל, איך הוא התפלל? אמר, ריבונו של עולם, אני רוצה ילדים, למה? אני עולה תמימה, אני צדיק, תראה לו, התקלקלתי מאח שלי, ישמעאל. מה אמר יצחק? יצחק אמר, ריבונו של עולם, מי אני ומה חיי? אני מבקש ממך ילדים, לא בשבילי. בשביל אשתי הצדיקה הזאת, שמאיפה היא באה? תראה מי זה אח שלה, מי זה אבא שלה, איזה משפחה היא מסתובבת. בשבילה, תראה איזה דרך היא עשתה בחיים שלה, איזה שינוי היא עשתה. ריבונו של עולם, בשבילה תביא לי ילדים. ורבקה מה אמרה? בזכותי? לא. רבקה אמרה, ריבונו שלם, אני כלום. אבל תראה את בעלי איזה צדיק. היה מוכן להישחט על גבי המזבח. תבין מי זה יצחק? אמר הקדוש ברוך הוא, אם זה ככה, ויעתר לו ולא לה. אמר הקדוש ברוך הוא, נכון, יצחק, אתה צודק. באמת, אני מקשיב לך. היא יותר גדולה. ולכן, אני אקשיב לתפילה שלך, שבאמת, במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים אינם עומדים. שלא דומה תפילה של צדיק בן צדיק לצדיק בן רשע, שצדיק בן רשע יותר גדול. לפי זה הכל הכל מסודר. לפי זה הכל מסתדר בצורה הכי טובה שיש. לכן, אמר רבי אבאו, במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים אינם רשאים לעמוד. למה? כי הכל זה לפי הקושי. לפום צערה, אגרה. לפי הצער, ככה שכר. הרבה פעמים אנחנו עושים בדברים בחיים שלנו, כל מיני מהלכים שאנחנו עושים, וזה מאוד, בוא נגיד, לא פשוט, מאוד מאתגר. ככל שיש לי קושי יותר, ככה השכר הוא בהתאם. הקדוש ברוך הוא לא פרייר. הוא יודע להסתכל בדיוק על כל אחד ואחת מאיתנו, כמה מאמץ אנחנו עושים, כמה השתדלות אנחנו עושים. הקדוש ברוך הוא לא מסתכל על התוצאה. הקדוש ברוך הוא מסתכל על מה? על ההשתדלות שלנו. כמה על המאמץ שלנו, כמה שאנחנו עושים. אנחנו אומרים שכשאנחנו באים ללמוד בבית מדרש, אז אנחנו אומרים, ריבונו של עולם, תודה רבה ששמת חלקנו מיושבי בית המדרש ולא מיושבי בית הקרנות. למה? שאנו עמלים והם עמלים, אנו עמלים מקבלים שכר, והם עמלים ואינם מקבלים שכר. מה זאת אומרת שהם לא מקבלים שכר? אנו עמלים מקבלים שכר, הם עמלים ולא מקבלים שכר? אדם שהולך ועובד באיזה עבודה מסוימת, הוא לא מקבל שכר? בטח שהוא מקבל שכר. אלא מה הפירוש של הדבר? שאם אדם הלך וצבע את הבית של חבר שלו בצבע ירוק במקום צבע לבן, הוא לא יקבל כסף אפילו אם בזבז 3 ימי עבודה. זה לא משנה, אני מחפש את התוצאה. אבל כשאנחנו ברוך השם עושים מצוות, מקיימים את התורה ואת המצוות, הקדוש ברוך הוא לא מסתכל על התוצאה. לא משנה מה בסופו של דבר הצלחנו או לא הצלחנו, הקדוש ברוך הוא נותן לנו שכר על העמל. אנו עמלים ומקבלים שכר אפילו שהתוצאה היא לא רצויה. מה שאין כן, שאר הדברים שאנשים עושים בעולם, אם הם עמלים, הם לא יקבלו שכר, רק אם התוצאה תהיה רצויה. בעזרת השם, בפרק הבא אנחנו נלמד את הסוד הגדול שכל בעל תשובה רוצה לדעת, איך הוא יכול להחזיר את כל המשפחה שלו בתשובה. זה פרק מאוד מאוד חשוב לכל בעל תשובה, אז בעזרת השם שיהיה לכולנו בהצלחה.